בואו נראה איך כותבים וקוראים לקובץ בינארי, ונתחיל דווקא מהמיין. מיין, הגדרתי כאן איזשהו פוינט, ואני מייצרת אובייקט מטיפוס OFStream, נותנת לקובץ איזשהו שם. שימו לב, נתתי כאן איזה סיומת בין, אבל זה ממש לא משנה, אפשר כל סיומת, אפשר גם סיומת קרן או קוקו. ולא לשכוח, כשמייצרים אובייקט מטיפוס OFStream ורוצים שהוא יהיה בינארי, לסמן את הדגל iOS.2.2 בינארי, כי ברירת המחדל היא קובץ טקסט. אז בעצם עכשיו המשתנה OutFile הוא קובץ בינארי שמוכן לכתיבה. ואז לאובייקט P1 אני ארצה להפעיל עליו פעולה סייב, שתכף כמובן אנחנו נראה אותה, ולפעולה סייב אנחנו בעצם נשלח את האובייקט OFStream שבעצם יצרנו כאן, ונסגור את הקובץ, ולאחר הסגירה בעצם ייווצר לי קובץ כזה, שימו לב שהתוכן שלו מג'וברש, כי זה הקטע בקובץ בינארי, כשאני פותחת אותו אני לא יכולה לקרוא את הערכים, אני לא יכולה לערוך אותם, בניגוד לקובץ טקסט. IFStream, עכשיו אני רוצה לקרוא, מגדירה משתנה מטיפוס IFStream, קוראת לו InFile, השם של הקובץ שאני קוראת חייב להיות כמו השם של הקובץ שאליו כתבתי, וגם פה כמובן צריך לציין שזה iOS בינארי, כי ברירת המחדל זה לקרוא מקובץ טקסט. ואני מייצרת אובייקט מטיפוס פוינט, אני קוראת לו P2, ואני שולחת לקונסטרקטור שלו את ה-IFStream, את האובייקט קובץ שפתחתי כאן, סוגרת את הקובץ ואני רוצה להדפיס את הפוינט P2 הזה, ואני באמת רואה שהערכים שלו הם כמו של הנקודה שכתבתי לקובץ. אז מה יש לנו בעצם לראות? במחלקה פוינט אנחנו צריכים לראות את הפונקציה save, שמקבלת קובץ שמוכל לכתיבה וכותבת אליו, ובמחלקה פוינט אנחנו צריכים לראות קונסטרקטור שיודע לקבל קובץ שמוכן שאפשר בעצם לקרוא ממנו. אז בואו נראה. אז הנה המחלקה פוינט, הנה x ו-y, קונסטרקטור שהוא גם דיפולט קונסטרקטור, וקונסטרקטור שמקבל פייל, IFStream, שמוכן ופתוח לקריאה. ואנחנו בעצם מבצעים את פעולת הקריאה, בואו נראה. לאובייקט IFStream, שקוראים לו in אצלנו, יש פעולה שקוראים לריד, כלומר במחלקה IFStream יש פעולה שקוראים לריד, והיא מקבלת שני פרמטרים. פרמטר ראשון זה מה הכתובת שלתוכה אני רוצה לקרוא. אז אני בעצם רוצה לקרוא לתוך דיס. עכשיו, אממה, read code מקבלת פה כתובת של משהו אחר. עכשיו זה של פוינט, אולי של פיקסל, אולי של שפן, אולי של ארנבת, אולי של גלידה. אז מי שכתב את הפונקציה read כמובן לא יכול לדעת איזה כוכבית אני הולכת לקבל פה. ולכן הם אמרו, טוב, אני אקבל כאן משהו שהוא צ'אר כוכבית, ואני כאן תמיד לכן עושה קאסטינג מהכתובת של דיס, שזה בעצם פוינט כוכבית, לצ'אר כוכבית. אז תמיד בריד לכתובת של המשתנה שלתוכו אנחנו רוצים לקרוא, עושים קאטינג לצ'אר כוכבית. והפרמטר השני בעצם אומר כמה בתים אני רוצה לקרוא מתוך הקובץ. אז סייז של כוכבידיס, כוכבידיס זה גודל האובייקט. אז הפרמטר הראשון הוא כתובת השדה אליה רוצים לקרוא, תמיד עושים קאטינג לצ'אר כוכבית. והפרמטר השני הוא מספר הבתים שקוראים מהקובץ. שימו לב שבפקודה אחת קראתי את כל השדות של הפוינט. גם אם פוינט היו 100 שדות שאף אחד מהם הוא לא כתובת או הצבעה או הקצאה דינמית, הייתי משתמשת בדיוק בצורה הזאת. הפעולה הבאה היא הפעולה סייב, היא גם וירטואלית, רמז לכך שעוד מעט יהיה כאן ירושה. היא מקבלת קובץ שמוכן לכתיבה, הפעולה היא קונסט כי היא לא משנה את האובייקט המפעיל. ומה שהיא הולכת לעשות זה לכתוב את כל הפוינט כיחידה אחת. שימו לב כאן קראנו כיחידה אחת, ועכשיו אנחנו קודם out. נקודה right, ועכשיו זה בדיוק אותו דבר כמו פה. This, עושים לו קאסטינג לצ'אר כוכבית, כלומר אני נותנת את הכתובת של האובייקט של המשתנה שאותו אני רוצה לכתוב. למה כאן const? כי אני לא משנה את האובייקט this, בניגוד לקריאה ששם אני כן משנה את this, כי זה המהות של קריאה. בכתיבה אני לא משנה, לכן כאן זה const צ'אר כוכבית. ואני מקבלת כאן את כתובת תחילת האובייקט, ופרמטר שני, כמה בתים אני רוצה בעצם לכתוב. אז שימו לב ש-read ו-write, התחביר שלהן הוא ממש אותו הדבר. כתובת האובייקט שאני קוראת או כותבת, וכמה בתים, ופשוט בגרסת הרייט להוסיף קונסט לפני הקאסטינג, כי בעצם אנחנו לא משנים את האובייקט. ואופרטור OStream ו-IStream, רק כדי שנוכל להדפיס את האובייקטים ולראות שהם בסדר, ו-ToWest ו-FromWest, בדיוק כמו שראינו אותם בפרק הקודם של עבודה עם קבצי טקסט. אז זה כל מה שהיינו צריכים לעשות כאן, להוסיף קונסטרקטור לפוינט שמקבל IFStream פתוח ולהפעיל את הפקודה read, ולכתוב את הפקודה save שמקבלת קובץ בינארי שמוכן לכתיבה ולהפעיל עליו את הפעולה write. ורק כדי לוודא שאתם לא פספסתם אותי, אז למה בפונקציה read עושים המרה בלי const כאן ובכתיבה עם?
כי בעצם בקריאה כל המהות היא כן לקרוא מתוך האובייקט ולשנות אותו, לכן אני לא יכולה כאן שיהיה קונסט, ובכתיבה אני לא משנה את האובייקט, לכן אני שמה קונסט.